אתם יודעים, אני קראתי פעם משהו, זה כל כך יפה. זה היה אדמו"ר מצאנז. שמע, רבי אשר, האדמו"ר מצאנז, הוא עבר בשוק, היו הרבה תלמידים בקהילה שלו. הוא תפס אחד מהם, אמר לו, בוא אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן רבנו. אמר לו, אם אתה היית עובר ביום שבת, אתה היית מוצא שק של $100,000. תגיד את האמת, אל תתבייש ממני. היית מרים אותו? הסתכל על הרב, את כל האמת הרב? אמר לו, את כל האמת, אל תתבייש ממני, אני מבקש אמת. אמר לו, הרב, אני לא אשקר ליד הרב. הרב זה כמו ספר תורה. אני חושב שהייתי מרים את זה. אני אגיד לרב את האמת. אני לא, זה קשה, אני יודע, אני לא משלם את השכירות, זה יכול לסדר אותי. אני גם יש לי איזה חוב עכשיו עם הרב, אומר לי, זה בדיוק בזמן עכשיו הסיפור הזה. הרב שמע את התשובה, קודם כל הודע לו על האמת שלו, אבל אמר לו, חבל. אחי, שבת קלה בעיניך כל כך למכור אותה בשביל שק של כסף. המשיך הלאה, ראה עוד בן אדם. אומר לו, אפשר לשאול אותך שאלה? כן, רבנו, מנשק לו את היד, תגיד לי אתה. אם היית רואה שק של זהב, שק של $100,000 ביום שבת, היית מרים או לא היית מרים? לא חס ושלום, כבוד הרב, הרים. יש יותר גדול, יש יותר יקר מהשבת, ולמכור אותה בשום הון שבעולם. אמר לו הרב, לא, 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 זה לא תשובה. אתה עכשיו חכם, זה יפה להגיד את זה. אבל בשעת ניסיון, שאתה תעמוד ליד הכסף הזה, אני לא יודע אם המחשבות האלה יעמדו שם באותה שעה. לא, לא. אז מה הרב רוצה? זה לא טוב, זה לא טוב. אז מה צריך להגיד לו? עצר אדם שלישי. אמר לו, תגיד לי, אתה אם היית מוצא $100,000, מה היית עושה? אמר לו, אני כבוד הרב, אני אגיד לרב את האמת. אם אתה שואל אותי עכשיו, אני חושב שאני לא הייתי מרים. אבל אני בן אדם. בשעת ניסיון, אם זה היה קורה, אני לא יודע להגיד לך מה הייתי עושה. זה האמת הרב. עכשיו, אם אתה שואל אותי, אני לא מרים. שמה שזה יהיה לידי, ואני אראה את החבילות, ואני אחשוב על הדירה החדשה, לא יודע. הוא נשק אותו על הראש. אתה ואני ואתם, אתה לעולם לא תדע שום דבר. עד שלא ינסו אותך. שתדעו לכם את זה. אתה לעולם לא תדע מה אתה תהיה שם, עד שלא ינסו אותך. אז איך אתה שופט אחרים? אתה אם היית שם איתו, בניסיון שלו, מי אמר לך שהיית עומד בזה?